שלום, ברוכים הבאים לוובינר בנושא Simulink Project Management. לי קוראים אינו נוסבאום, אני מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בתחומי עיבוד האותות והתקשורת. הוובינר הזה שאנחנו עכשיו הולכים לראות יעסוק בעצם בניהול פרויקטים בסימולינק. על מה אנחנו נעבור? נדבר על למה צריך בכלל את הפרויקטים בסימולינק. נדבר על איך אנחנו בכלל מתחילים פרויקט שכזה, איך אנחנו מנהלים קבצים בתוך הפרויקט, קבצים של סימולינק, איך אנחנו מארגנים את הדאטה שלנו, את הקבצים שלנו בתיקייה של הפרויקט, איך אנחנו מייצרים סקריפטים שיפעלו בזמן שאנחנו מעלים את הפרויקט, בזמן שאנחנו סוגרים את הפרויקט שלנו, איך אנחנו מייצרים קיצורי דרך עבור קבצים שהם יותר חשובים לנו ואנחנו רוצים שהם יהיו יותר נגישים, איך אנחנו רואים תלות בין קבצים שונים בתוך הפרויקט, איזה קובץ תלוי באיזה קובץ ואיזה קובץ מגיע לאיזה קובץ שאחריו. נראה איך אנחנו מוסיפים בקרת תצורה לפרויקט, ואיך אנחנו יכולים גם להשוות בין קבצים, בין גרסאות שונות של קבצים. אז למה פרויקטים? מה הם? פרויקטים מאפשרים לנו בעצם להשתמש, או נגדיר את זה ככה, אפשר להשתמש בפרויקטים כדי לעזור ולארגן את העבודה שלנו. למצוא את כל הקבצים הדרושים, לנהל, לשתף קבצים, הגדרות, משימות שאנחנו מגדירים, וגם אינטראקציה עם ה-source control, עם בקרת התצוגה. בגדול, אם העבודה שלנו כוללת יותר מקובץ מודל אחד, יותר ממפתח אחד, או יותר מגרסה אחת של המודל, אז ה-Simulink Project יכול לעזור לנו לארגן את העבודה. אנחנו יכולים לנהל את כל הקבצים הדרושים לנו במקום אחד, את כל סוגי הקבצים, אם זה מודלים שדיברנו, אם זה נתונים, דוחות, גיליונות אלקטרוניים, קבצים נוספים שנוצרו לנו. סך הכל פרויקטים יכולים גם לקדם עבודת צוות יעילה יותר, וגם פרודוקטיביות פרטנית, היא עוזרת למצוא את כל הקבצים ששייכים לפרויקט, ליצור דרכים להתחול וכיבוי שלו, מאפשר לאחסן, לגשת בקלות לפעולות מפוצות שאנחנו רוצים, להציג קבצים ששונו, אנחנו רוצים איזושהי בקרת עמיתים על השינויים שעשינו, לשתף פרויקטים. אם זה באמצעות אינטגרציה מובנית שיש לפרויקטס עם גיט ועם סאב-ורז'ן, SVN, או גם באופן עצמאי פשוט לעשות איזשהו אקספורט, איזשהו שיתוף לפרויקט שלנו. בואו נראה איך אנחנו כאן במטלאב בכלל מגיעים לייצר פרויקט. אז כאן יש לנו את המטלאב ויש לנו את האפשרות לגשת לסימולינק. בתוך הסימולינק יש לנו מספר אפשרויות. יש אפשרות לבלנק פרויקט. זה פרויקט שנוצר מ-0, אנחנו רוצים create project, כותבים את השם שאנחנו רוצים לקרוא לו, באיזה ספרייה הוא יהיה, עושים אוקיי, הוא אומר שהספרייה הזו לא קיימת, אני אומר לו אוקיי. נוצר לנו פרויקט ריק. עוד מעט נראה מה אפשר לעשות בתוך הפרויקט, אבל זו דרך אחת. דרך אחרת היא folder to project. אם יש לנו איזושהי תיקייה שבתוכה כבר יש לנו את הקבצים שלנו, אנחנו יכולים פשוט לבחור בה, בתיקייה הזו, ולייצר את הפרויקט. פרויקט מתוך הקבצים שכבר נמצאים בתיקייה, ככה לא יהיה לנו פרויקט רק, אלא יהיה לנו פרויקט שכבר יש בו קבצים,
יש אפשרות פה, דרך אגב, projects from source control, אם יש לנו משהו ספציפי שאנחנו מעוניינים. עוד משהו שקיים זה לגשת כאן בתוך המטלאב על new ואז project. יש לנו את הבלנק, יש לנו את ה-from folder, from git ו-from svn, שאלה ה-source controlים האפשריים, ו-from simulink template, זה במידה ואנחנו כבר יצרנו איזשהו פרויקט, ואנחנו יכולים לייצר ממנו איזשהו טמפלט, ולפתוח פרויקט חדש בהתאם. אם אנחנו נגיד ניקח איזשהו פרויקט קיים כדי שנוכל לראות בכלל איך מתעסקים ודברים שקיימים בתוך פרויקט, ברגע שיש לי פה קובץ עם סיומת PRJ, אני לוחץ פה בדאבל קליק, ואני רואה שנפתח לי הפרויקט. מה שאני יכול לראות כאן, זה שבתוך התיקייה של הפרויקט, יש לי טאבים של פרויקט ופרויקט שורטקאטס, עוד מעט נדבר עליהם. יש לי בוויוז את הפיילס. הפיילס כאן אני רואה את כל הקבצים שבתוך התיקייה. את התיקייה, אם אתם זוכרים, ברגע שעשינו new blank project או project מתיקייה, אז בעצם מגדירים מה התיקייה של הפרויקט. בתוכה יהיה את הקובץ PRJ שאנחנו ראינו עכשיו, בעצם אנחנו פתחנו אותו עם דאבל קליק, שזה קובץ של הפרויקט עצמו. בתוך התיקייה יכולות להיות עוד תיקיות, אחת מהן תהיה התיקייה Resources. Resources זו תיקייה שבה יש בעצם את כל המטה-דאטה, כל מיני תוספות, כל מיני, אם יש לנו לייבלים לקבצים מסוימים, או כל דבר שנוסף על מנת שהפרויקט יפעל כמו שצריך, זה נמצא לנו כאן בתוך התיקייה הזו של ה-resources. עד לפני מספר גרזאות, התיקייה נקראה dot simulink project, השם שונה ל-resources. חוץ מזה אנחנו יכולים לראות, לדוגמה, הנה פה תחת models, יש לנו כל מיני קבצים של מודלים, אוקיי? שכל הקבצים השונים שלנו אפשר לשים בתיקיות שונות, כאן יש לנו תיקייה ל-library, תיקייה לדאטה וכולי. את כל התיקיות הללו אנחנו מייצרים על מנת שיהיה לנו יותר נוח. אם אנחנו רוצים תיקייה חדשה, כפתור ימני, new folder, ואנחנו כאן יכולים לשים תיקייה של presentation slides, אם חשוב לי שתהיה לי כזו תיקייה בפרויקט שלי, okay? וכל קובץ שאני ארצה ששייך, אני אעביר לכאן. עוד מעט ניגע קצת באמת באיך מכניסים קבצים, איך מוסיפים תיקיות לתוך הפס, אבל קודם בואו נדבר על הלייבלים. מקודם אני ככה הזכרתי בחצי מילה על זה שבתוך ה-resources יש לייבלים לקבצים. מה זה לייבלים? הלייבלים הם מה שאנחנו רואים כאן. אוקיי, תחת ה-labels, זה מאפשר לנו להיות יותר מסודרים בעבודה שלנו, בעיקר כשיש לנו הרבה מאוד קבצים. מה הכוונה? לדוגמה, יש לנו כאן כל מיני קבצים של מודלים. אני רואה שיש את הקבוצה של קלסיפיקציה, בתוך קלסיפיקציה, אני פתחתי, אני אעשה את זה פה בחלון גדול, ואני יכול לראות שיש כל מיני סוגי לייבלים. אני אקח נגיד את האנלוג קונטרול, הוא מופיע לי כקובץ עבור הדיזיין. אני יכול להגיד שאני לא רוצה שהוא יהיה מהדיזיין, הורדתי לו את הלייבל הזה, אני רוצה שהוא יהיה בכלל, לדעתי הוא קובץ בחינה, אוקיי? הוא קובץ טסט, הורדתי, הוספתי. עכשיו, בשביל מה הם טובים בעצם הלייבלים האלה? דבר ראשון, הם נותנים לי מידע מסוים על קבצים. ברגע שאני רואה את הקבצים מול העיניים, מעבר לשם הקובץ, אני רואה גם לאן הוא משוייך. אני יכול גם לעשות איזשהו פילטר.
אני רוצה קבצים שהם של הדיזיין, עושה אפליי, הנה הוא מראה לי, הוא מראה לי את הקבצים האלה, רק את הקבצי דיזיין מתוך כל התיקייה, ואז אני יכול לגשת אליהם, לבחור, לפתוח, להתעסק. אני יכול לשים יותר מלייבל אחד, אוקיי, יש לי פה את הלייבל של הקלסיפיקציה, שהוא בא בבילדין, אבל אני יכול לעשות איזושהי קטגוריה חדשה, מי אני מצפה מתוך הצוות שיעבוד על הקבצים שלי, סטאף, אני יכול סינגל וליוד, כן או לא, מה זה אומר אם זה סינגל וליוד? זה אומר שאני יכול לשים רק קטגוריה אחת מתוך הלייבלים, נגיד אם יש לי מי עובד על הקובץ, דוד, תקווה או שאולי, אז אם זה סיגן וליוד, רק אחד מהם יעבוד על יכול לעבוד על הקובץ, או להיות מסומן כעובד על הקובץ. אם שיניתי את התיק הזה, הורדתי אותו, אז אני יכול להוסיף כמה. או קובץ יכול להיות, אם הורדתי, זה יכול להיות גם דיזיין וגם טסט. אני יכול לבחור האם אני מדבר פה על מספר, על סטרינג, על ערך לוגי של true-false, נגיד אני הולך על סטרינג, אני עושה create, דבר ראשון אני רואה שכבר נוצר לי פה הסטאף הזה, עם כפתור ימני, create new label, אמרנו דוד, תקווה ושאולי, עכשיו אני יכול ללכת לקובץ קודם, לעשות לו add label, ולהגיד שהוא שייך לדוד, ולתקווה, אני רואה, מופיע לי פה, ושים לב, אם אני רוצה נגיד להחזיר אותו מה-classification לדיזיין, אז אני הולך ל-classification, design, אוקיי, ולא התווסף לי הדיזיין לטסט, כי אני שמתי בהתחלה שהוא יכול להיות רק בסינגל וליו. אוקיי? אז זה הרעיון של הלייבלים והצורך שלהם. מעבר לזה, יש לנו, אנחנו רואים כאן את כל התיקיות והקבצים, אנחנו רואים סטטוס. סטטוס, יש פה איזשהו וי כזה, תיק, שמראה האם הקבצים הם חלק מהפרויקט. כרגע אני נמצא בפרויקט, אז פרויקט מראה לי את כל הקבצים שאכן בתוך הפרויקט. אני יכול לגשת לאול. אול זה, אם בתיקייה הזו יש קבצים שהם לא חלק מהפרויקט, הם לא הוגדרו כחלק מהפרויקט. זה גם משהו שיכול להיות. אם אני אלך נגיד פה לתוך אני אצר איזשהו עותק של הפרזנטציה הזו, ואעביר אותה לכאן, אוקיי? אני רואה שברגע שהעתקתי והכנסתי את הקובץ, הוא נמצא כאן, הוא חלק מהפרויקט. אני יכול לייצר בעצמי גם קבצים מכל מיני סוגים, שיהיו חלק מהפרויקט עצמו, אבל יכול להיות גם שתהיה לי את התיקייה, הנה זה התיקייה, והנה אני אעתיק לפה. את הקובץ הזה של המצגת. הקובץ הופיע, הוא בתוך התיקייה, אבל מרגע שלא עשיתי את זה פה, מתוך הפרויקט, הסטטוס שלו הוא לא בפרויקט. אוקיי? אני אצטרך לעשות פה כפתור ימני ו-add to project, בשביל שהוא יהיה חלק מהפרויקט, חלק מהקבצים שבתוכו. אם אני אלך לפה ועכשיו אמחוק אותו, אז אני אראה שאפילו שהקובץ לא בתיקייה, הפרויקט זוכר שהוא צריך היה להיות בתוך התיקייה או חלק מהפרויקט. הוא אומר, שים לב, הקובץ הזה חסר. הנה פה, missing. הלאה, אם עכשיו היה לי פה איזשהו תיקייה חדשה, אמרנו slides, כן, יש לי פה את התיקייה, היא גם לא חלק מהפרויקט, ועצם זה שהיא מופיעה ככה באפור, וגם זה שאין את הסימן תיקייה פה ליד, אז אני רואה שגם התיקייה לא בכלל חלק מהפאת, שנפתח ברגע שמעלים את הפרויקט, אז פה גם,
אפשר לעשות add to project path עם subfolders או בלי, אפשר גם ללכת פה לproject path ולהוסיף תיקיות. ברגע שהוספנו את הסליידס, עשינו close, אומר שסליידס פתאום מושחר, ואני רואה אותו כאן גם הלאה. כל קובץ חדש, דרך אגב, שאמרנו שנוצר, נוצר פה ב-resources, הוא משתתף בפרויקט, אפילו שזה לא קבצים שאנחנו הכנסנו אותם באופן עצמאי פנימה לתוכו. ראינו איך אנחנו מנהלים את הפאס, וראינו את התיקיות, דיברנו על זה שחשוב וכדאי לעשות סדר בתיקיות, בגלל שהפרויקט הם בדרך כלל באים לייעל גם את עבודת הצוות שלנו, את הידיעה איפה כל קובץ נמצא. משהו נוסף שיש לנו כאן זה את הפרויקט שורטקאטס. הפרויקט שורטקאטס, קיצורי דרך, עבור קבצים שהם חשובים לנו במיוחד. כי יש לנו הרבה מאוד קבצים, יכול להיות שיהיו קבצים שבהם אנחנו נתעסק יותר. הנה כאן לדוגמה יש איזה קובץ דוקומנטציה, איזשהו מודל שהוא החשוב ביותר, פה של ה-F14, אוקיי? פשוט לחיצה תעלה אותו. אפשר לקחת כל, אם נחשוב למודלים ואת האנלוג קונטרול, אני יכול לעשות create shortcut, להחליט לאיזה גרופ הוא נכנס, הוא נכנס מבחינתי לטופ לבל מודלס, איך יקראו לשורטקאט הזה, אני אשאיר אותו ככה, מה יהיה האייקון, לוחץ אוקיי, והנה יש לי פה גם את ה-F14 וגם את האנלוג קונטרול, כפתור ימני אני יכול לעשות delete שורטקאט, אני יכול גם לשנות פה את התיקיות האלה, את המקבצים האלה שאותם אני בחרתי, חוץ מזה שאני יכול דרך אגב שורטקאט חדש מה-new shortcut, פה יש לי גם organize groups, אני יכול לייצר תיקייה חדשה, אמרנו על slides, אוקיי, עשינו close, ואני בעצם יצרתי תיקייה, עכשיו אני יכול להכניס לתוכה, create shortcut, לתוך slides, עשיתי אוקיי, והנה הופיע לי כאן, קיצור דרך לתיקייה הזו שלי. עוד דברים שאפשר לעשות, את הסטארט-אפ שאט-דאון. סטארט-אפ שאט-דאון, בעצם איזה סקריפטים ירוצו לי ברגע שאני לוחץ את הדאבל קליק להעלות את הפרויקט. אני יכול לבחור לדוגמה שייפתח לי עכשיו איזשהו, שייפתח לי המודל הזה של ה-F14, איך שהפרויקט עולה, כי חשוב לי, כי אני יודע שכל פעם שאני פותח את הפרויקט, אני רוצה שהמודל שלו בסימולינק יעלה, או איזשהו קובץ סקריפט מסוים, שאני רוצה גם להריץ אותו באופן קבוע, איך שהפרויקט עולה. אותו דבר דרך אגב על שאטדאון, אם יש קבצים מסוימים, מודלים מסוימים, שאני אומר שברגע שסגרתי את הפרויקט, אז אומר, סגרתי את הפרויקט, זה אומר כאן, לחצתי פשוט על ה-X, יצאתי מהפרויקט הזה, כרגע אני רוצה שכל שאר, כל מה שאני לא מעוניין שישאר פתוח, שיסגר, אז אני גם מכניס אותם פה לסטארט-אפ ושאט-דאון. עוד דברים נוספים, יש את ה-Details, אוקיי? ב-Details אני יכול לכתוב כל מיני הערות שונות על הפרויקט שלי, לשנות את התיקייה, אם החלטתי פתאום על שינוי התיקייה, לשנות את השמות, לשנות אפילו את התיקיות שאליהם מגיעים הקבצים הזמניים האלה שלי. פה הראיתי שהם נכנסים לתוכי וורק, אבל הם יכולים להיכנס גם לקבצים אחרים. לאיזה תיקייה אני אגיע ברגע שאני מתחיל את הפרויקט, לרוב זה באמת התיקייה של הפרויקט, אבל אם יש לי רצון בתיקייה אחרת, אז אני יכול להשתמש גם בתיקייה אחרת. עוד דברים שאפשר לעשות זה Dependency Analyzer. בדיפנדנסי אנלייזר, אני אריץ אותו,
נגדיל טיפה. ה-Dependency Analyzer, אני יכול לראות ממש את כל הקבצים שיש לי כרגע בתוך הפרויקט. אני יכול לפי המקרא גם לראות האם הקובץ הוא קובץ MATLAB או סימולינק או דאטה וכולי. אני יכול על כל אחד מהקבצים האלה לראות נתונים, כמו הפאת שאיפה הוא נמצא, איזה סוג והשם, ואני יכול לראות גם את הקשר, את הסמיכויות בין הקבצים. כאן לדוגמה אני רואה שאת הקובץ הזה ישנם חמישה קבצים אחרים שצריכים או משתמשים בו. פה אני בוחר קובץ אחר ואני יכול לראות אותו דבר, איזה קבצים משתמשים בהם, איזה קבצים אחרים מושפעים או משפיעים עליו. ממש יכול לראות פה את כל התלות הזו בין הקבצים השונים. אני יכול לסדר את זה פה וכל מיני דרכים כמו שנוח לי. אני יכול גם לעשות אקספורט, אם אני רוצה נגיד לעשות לגרף הזה איזשהו אקספורט כדי להשתמש בו אחר כך במקום אחר, או כדי להשוות אותו לאיזשהו גרף אחר, אני פשוט מייצא אותו כגרף. דברים נוספים שאפשר לעשות, זה להשתמש בסורס קונטרול. כאן הסורס קונטרול, כבר אני שייכתי את הפרויקט לתוך גיט, אבל באותה מידה אפשר גם ל-SVM, וכאן פשוט יש לנו מעקב, בקרת תצורה מלאה באמצעות גיט על הקבצים שלנו. אם אני לוקח שוב את האנלוג קונטרול הזה, ולדוגמה עכשיו נוסיף לו מוקס, נשים איזשהו מוקס כאן, נוספתי, אני שומר. אוקיי, מה שאני רואה זה שיש לי פה ריבוע במקום העיגול. העיגול עד עכשיו אמר שלא היה שום שינוי, עשיתי איזשהו שינוי, יש ריבוע, גם ב-F14 עשיתי שינוי לפני כן, לפני הפעם האחרונה שבעצם עשיתי איזשהו קומיט. יש לי את השינוי, אני יכול עם כפתור ימני לעשות compare to ancestor אם אני רוצה, ואז אני לוקח את מה שכבר היה שמור, את מה שנעשה בו את השינוי, אני רואה מה היה השינוי, התווסף מוקס, אני נפתח לי כאן, אני יכול פשוט ללחוץ עליו, ואז יש לי זום פנימה, ואני רואה שהמוקס הוא אכן, איפה הוא נמצא, ומודגש לי, והשוואה אל מול הקובץ הקודם. אם אני אומר מעולה, אני רוצה עכשיו לשים את זה בעצם כגרסה חדשה, אני לוחץ על קומיט, אני יכול להוסיף איזושהי הערה, אני כותב webinar example, עושה submit, אוקיי, ועכשיו יש לי פה בעצם גרסה חדשה עם האנלוג קונטרול, אני רואה שלא היה איזשהו שינוי, הוא unmodified, וזהו, אני יכול לעשות compare עכשיו ל-revision, נגיד אם אני רוצה בין שתי גרסאות שונות, בין ה-initial שעשיתי לבין ה-webinar example, אני יכול לבחור, לעשות ביניהם קומפר, וממש לראות את ההבדלים בין הגרסאות השונות. יפה. אז אחרי שבאמת ראינו את כל הדברים האלה, אנחנו נזכור, כמו שאמרתי, שזה לא חייב להיות רק באמצעות גיט, אלא גם באמצעות SVM. אפשר לעשות פה run checks, שזה בעצם לעשות איזשהו צ'ק לפרויקט. ברגע שמפעילים את הפרויקט נערך הצ'ק הזה, וגם אפשר תוך כדי איזשהו צ'קליסט, האם כל הנה במקרה הזה, הוא אומר לי שלא כל הקבצים הם תחת הסורס קונטרול, אם אני רוצה להוסיף את זה או לא. לא כל הקבצים נמצאים בפייל סיסטם, הוא יכול למצוא לי עוד כל מיני עניינים נוספים, שאותם אני יכול לתקן. בכל מקרה הוא עושה לי את זה באופן אוטומטי כל פעם שאני מעלה את הפרויקט, אני יכול לשמור את הפרויקט, אני יכול לייצא אותו, או כקובץ ארכייב, או לשלוח באימייל, או הטמפלייט שדיברנו מקודם, של לייצר
טמפלט שבעזרתו בפעם הבאה שנרצה איזשהו פרויקט לייצר, אז יהיה לנו כבר טמפלט מוכל, או אפשר טול קפלינג, אפשר דרך הגיט-האב פשוט להעלות אותו, אפשר לייצר טולבוקס, טולבוקס שבו יהיו את כל הקבצים האלה, אפשר פשוט להתקין אותו בכל מחשב אחר, או בכל מטלב אחר שאליו אנחנו נשלח את הטולבוקס הזה. זה בגדול על הסימולינק פרויקט. ראינו את כל מה שדיברנו עליו, איך מייצרים פרויקט, שורטקטים ולייבלים, את הדיפנדנסיז בין הקבצים, איך אנחנו יכולים לקחת פרויקט ולהשתמש בה אחר כך לפרויקטים אחרים, סורס קונטרול, ולראות הבדלים בין הקבצים. זה הכל. תודה רבה לכם.